הבאתי פה שניים. סכין, יש עוד אחד, נכון? ככה, זה נקי. זה ענקי, ככה. טוב. לא צריך בנג'י. בסדר, בנג'י, מצאנו. תודה. קראתי את זה? טוב, אנחנו בשבע ברכות של יוסף חיים ואוראל, נכון? שמחה גדולה. איפה הכלה? תקראי לה לפני שאני הולך. בדיוק. שבילה בנו. ואני הולך לא יהיה זה. רגע, דקה, שתגיע הכלה. הנושא של חתן וכלה, הרי כל זוג שמתחתן, כל המטרה היא מה? היא לבנות בית נאמן בישראל. הבניין של בית נאמן בישראל זה לא התאווה הגופנית, כן? הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים שיש מושג המטבח האיטלקי, אוקיי? יש מושג הסלון הצרפתי, אבל בעם ישראל יש את המושג הבית היהודי. הבית היהודי זה לא העניין הגשמי של בעל והאישה והעניינים האלה, אלא לבנות בית שמבוסס על אדני התורה והמצוות, כבוד הדדי, צניעות האישה, חינוך הילדים, כל זה נקרא בית יהודי. עכשיו צריך לזכור שעיקר התיקון של האישה והגבר, בעיקר הגבר, אבל גם של האישה, זה כשנשואים. כשבן אדם רווק, חבר'ה, אנשים שם מדברות, אז לא שומעות מה שאנחנו אומרים. כן? נאווה. שבן אדם רווק. סליחה. אוראל, זה לכל החיים. גם אני אמרתי משהו קודם, אני עוד מעט אעביר לך את המסר. כשבן אדם הוא רווק, הוא עושה מה בראש שלו, נכון או לא? אין לי לעשות מה בראש שלי. פתאום הוא מתחתן, יש אישה, לאישה יש גבר, יש התחייבויות, צריך להתחשב כבר, כן? לא שוטר, צריך לראות את זה הפוך, לא כשוטר. לראות את זה, אדרבה, כעשייה משותפת, כבנייה משותפת. ובית שמבוסס על אדני התורה והמצוות, צניעות, כבוד הדדי, זה ודאי שהבית הזה יתקיים. לפעמים יקרה מצב שאוראל תרגיז אותך. היא תרגיז אותך, למה? רק לפעמים. לפעמים, כן, מתי שיחליט הקדוש ברוך הוא. ואז נשאלת השאלה, ואפילו אתה צודק, שים לב, אתה תהיה צודק, והיא לא תהיה צודקת, ובורא עולם יראה איך יוסף חיים עכשיו מגיב. האם הוא שולף, כמו בן אדם חס ושלום חייתי, או שאדם יש לו, איך אומרים? איפוק. מעצורים, איפוק. מאיפה הוא מקבל את המעצורים והאיפוק? מהתורה הקדושה. יוסף הצדיק. כן? אז עכשיו, אם אתה תשתוק, כל העולם הזה עומד עליך. יש פסוק בספר איוב, תולה ארץ על בלימה. אומרת הגמרא בחולין דף פ"ט, דרשו את הפסוק הזה, על מי שבולם פיו בשעת מריבה. כלומר, כל העולם עומד עכשיו על הבן אדם הזה, על יוסף חיים, שעכשיו בלם את פיו. יש לו מה להגיד, והוא צודק. והוא גבר אמיתי. למה? איזה גבר? מה זה גבר? איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו, הוא שותק. שלא יגיד לך אתה פראייר, כן, אני מעדיף להיות פראייר. אם אתה קורא לזה פראייר, כן. איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. אז עכשיו אתה מציל את כל העולם עומד עליך, על השתיקה שלך. עכשיו אני ראיתי, חידשתי בסייעתא דשמיא החידוש על זה, זה נדמה לי מופיע גם בספרי שירת עובדיה. אז אמרתי, תראה מה זה, זה שהבן אדם שותק ומציל את כל העולם,
זה רמוז בסופי התיבות של הפסוק. בואו נסתכל. תולה, באיזה אות מסתיים? ארץ, על, בלימה. מה קיבלנו? הצלה, על הסדר. ראיתם? הצלה, מציל את כל העולם. זאת אומרת, המעלה הזאת היא מעלה מאוד מאוד חשובה. כן? אני זוכר שאני התחתנתי לפני הרבה שנים, אז אשתי ביום הראשון או השני, לא יודע מה, היא הוציאה מהפריזר בולט. בולט זה משהו, זה מאכל טוניסאי כזה. עכשיו היא שמה לי, אני מתחיל לאכול ואני רואה שזה מקולקל. אני אומר לה, תבורכנה ידייך, טעים מאוד. עכשיו היא עוד לא ישבה לאכול, היא עכשיו מוזגת לעצמה, והיא באה לאכול, היא מתחילה לאכול, חוץ מכבודכם, היא פולטת את זה. היא אומרת לי, איך אתה אוכל את זה? מקולקל. אמרתי לה, טוב, אם את יודעת, נאכל משהו אחר. עכשיו, היא לא שוכחת את זה. את הסיפור הזה היא לא שוכחת. אני התחלתי לאכול לאט, כן, כי ראיתי זה מקולקל. אמרתי לה, תבורכנה ידייך. אחר כך הולך ומספר לכולם את הסיפור הזה. זה שם דוגמה קטנה להראות לך כמה שפחות ביקורת. אין ביקורת על האישה. הכל דברי נועם. אתה תרגיש, האישה לבשה איזה בגד חדש, אוי ואבוי לך אם לא תרגיש בזה ותגיד לה, וואי, הבגד הזה עולם אותך. זה כאילו שאתה לא רואה, אתה לא מתייחס. אתה מבין? אז העניין הוא, הדבר הזה הוא חשוב מאוד. וגם אמרתי, לפעמים רבים, כתוב איש ואישה זכו, שכינה ביניהם. למה? כי לאיש יש י', לשתיהם יש א' ש', נכון בשם? לאיש יש א' ש' ולאישה יש א' ש'. אבל לאיש יש י' יתרה ולאישה יש ה', נכון? אז אם הם זכו, מה הכוונה זכו? לא במפעל הפיס. זכו אומרת המשנה, משנה ט"ז במסכת מכות, המשניות על מסכת מכות, משנה ט"ז, אתם מכירים את המשנה הזאת. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות. מה זה לזכות? מלשון לזכך. אני אמרתי בסייעתא דשמיא, אז ידועה הדרשה. אם הם זכו, אז שכינה ביניהם י' וה' של האישה, י' כ'. אם הם לא זכו, אש אוכלתם. נכון? חס ושלום? כי יש אש פה ויש אש פה. אבל אני אמרתי בסייעתא דשמיא, חידוש פה. אמרתי, איזה מידה צריכים לזכך הבעל והאישה? איזה מידה? תגידו לי. בעיקר, איזה מידה? מידת הוויתור. כן, אבל מה הפוך של ויתור? גאווה. נכון? גאווה, זה הפוך מוויתור. זה הפוך מענווה. זה גאווה. אז אמרתי, אם מזככים, אני אמרתי, אתה אמרת, אני אמר, גאווה, נכון או לא? אמרתי, אם מזככים את הגאווה, זוכים לי"ק. כמה זו י"ק בגימטריה? 15. וכמה גאווה? גם 15. גם 15, יפה. אם מזככים את מידת הגאווה, זוכים לשכינה, י"ק, תראו מה זה. ואני אמרתי, הבעל, בעיקר הניסיון של הבעל, הבעל, אתם יודעים מה זה אדני המשכן? אתם יודעים מה זה אדני המשכן? אדני המשכן, מה זה אדני המשכן? זה האדנים שעליהם עומד כל המשכן. האדנים, הבסיס. הבסיס שעומד עליו המשכן. זה הבסיס שכל המשכן עומד עליו, נכון או לא? אדני זה מלשון אדון, אמרתי. מי האדון האמיתי בבית? זה שמכיל את האישה, את הילדים, יש לו סבלנות, יש לו אורך רוח, הוא יודע לפרגן. זה האדון האמיתי. ועוד אמרתי, רבי מי ימשול, נכון? אני אמרתי, אתה אמרת, מושל זה אותיות שלום. אמרתי, מי המושל האמיתי בבית? זה שרודף אחר השלום, יודע לוותר, יודע להגיד מילה טובה. תדע, כל הדברים האלה, אתה תיקח אותם, זה צדה לדרך לכל החיים. לכל החיים. ליישם את זה, וכמים הפנים לפנים כן לב האדם לאדם. אתה אל תצפה מאשתך שתחזיר לך יחס דומה. אבל הקדוש ברוך הוא טבע במציאות, שאם אתה תהיה בסדר, ואתה תפרגן, ואתה תהיה אוהב, היא תשפיע עליך פי כמה וכמה. זה דבר שצריכים לדעת אותו. למה? אם עכשיו אתה עומד מול המראה, ויש לך כתם על החולצה, מה תנקה? את המראה או את החולצה שלך? מה תנקה?
אתה מראה. חולצה, לא. המראה היא האישה. האישה היא המראה. אמרנו, היא מקבלת את האור ממך. כן? אז היא מראה לפעמים לבעל איזה נקודה הוא צריך לתקן, אז מה אתה כועס עליה? היא באמצעותה בורא עולם משדר לך משהו. אז באמת אנחנו מאחלים לזוג הצעיר שיזכו בעזרת השם לבניין הדעד המבוסס על בני התורה והמצוות, יראת שמיים, צניעות וענווה, כן? הזוהר הקדוש אומר אם האישה צנועה בבית, במיוחד כיסוי השיער, אז זוכה שבעלה יהיה עשיר, זוכה שבניה יהיו גדולים שבדור, זוכה לשמירה בבית, הכל הכל, אם מבססים את הבית על תורה ומצוות, וככה אנחנו מברכים אתכם, אז בעזרת השם יהיה לכם שפע, בריאות, פרנסה, בנים ובנות, לאותו יתברך, וכן יהיה רצון, ונאמר אמן. שכוייך. קדימה, שיר. רגע, ברכה מרב שלמה. בכבוד. ברוך השם, זכינו לחתן. תעמוד, בכבוד. זכינו לחתן וכלה, מזל טוב. תודה רבה. חתן, אם נהפוך את האותיות, הרב יודע, אבל בחילה, קודם כל בחילה מכובדה רבנית. הכל בסדר, הכל בסדר. חתן זה אותיות נחת. אם אתה עושה נחת לכלה, וכלה זה אותיות הכל. אז היא תיתן לך הכל. אם אתה עושה לה נחת, תיתן לך הכל. ואם תיתן לך הכל, תעשה לה נחת. שיהיה לכם בהצלחה. אמן, חזק וברוך. ברכת המזון נראה לי נעשה. לאן הגענו?
8:05, 8:04 דקות. רוצים ברכת המזון? או שאתם רוצים לעשות מיילים ולחזור? אני מעדיף ככה. ברכת המזון? עוד 5 דקות תמיד ערבית, לא יקרה כלום. נעשה 7 כן, ברכות. נעשה שיהיה רצף כבר. כן, אני גם לא רואה שמישהו הגיע פה לערבית. כן, איזה מישהו בלחץ. אנחנו כולנו ניכנס לערבית כבר, הם יארגנו בינתיים. כן. תן איזה משהו לסיום, אם אתה רוצה. טוב, אני אחזור, אורן, הקהלה, אני אחזור בקצרה על מה שאמרתי קודם. רק בשבילך. שאלתי, דוד המלך כתב, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אז הוא מבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי. אחרי זה הוא אומר לו, לבקר בהיכלו? אם אתה מבקש שבתי בבית השם כל ימי חיי, אז מה זה לבקר בהיכלו? אתה רוצה לשבת או לבקר? אז אמרנו שהתשובה היא שדוד המלך מבקש לשבת בבית השם כל ימי חיי, אבל את ההרגשה, את התחושה של לבקר בהיכלו. וזו הברכה שלי אלייך, אוראל ויוסף חיים, הזוג הנפלא, מתוקים מדבש, שיהיה לכם את השבתי בית השם, חתונה לכל החיים. אמן. אמן. כל ימי חיי. אמן. אבל את ההרגשה של ולבקר, את ההרגשה של טוריסט חדש שבא למקום שיש את ההתחדשות, התלהבות. כמו שיש לכם עכשיו, בתקופה הראשונה. שכל הזמן תהיה התחדשות, כל הזמן. עד ביאת משיח וגם עד ועד בכלל. אמן. אוי נחזור זה אבא של החתן. תודה רבה.